הנושא הוא חטא המרגלים, ופסקה מאוד יסודית, מאוד יסודית בעניין האמונה, ולכן אנחנו חוזרים אליה פעם אחר פעם. השאלה היא השאלה שמעסיקה את רוב ככל המפרשים והמדרשים, איך אנשים כל כך גדולים כמו המרגלים הגיעו לחטא כזה חריף ששלח את עם ישראל ל-40 שנה במדבר. 40 שנה כידוע זה לא מספר סתמי, זה תקופה. 40 יום ו-40 לילה, במבול, יחידת זמן, המהר"ל מסביר את זה באריכות בכמה מקומות. למעשה הזה הייתה משמעות מאוד עמוקה, כנראה לא איזה עניין מקומי פרטי. ידועים דברי הזוהר ורב צדוק יביא אותם, שהמרגלים עשו חשבון שהם ייכנסו לארץ, אז הם כבר לא יהיו ראשי בני ישראל, ולכן הם ניסו להישאר במדבר. הסבר מרתק, אבל לא כך מסביר איך אנשים כאלה רציניים הגיעו להבנה הזאת. רב צדוק כדרכו נעזר במדרש רבה לניסוח שאלות הפתיחה שלו, ובמרכז הוא הולך לטעון שלמרגלים, שהיו אנשים מאוד גדולים, היה, אני מגדיר את זה בצורה, עושה להיצמד, להיות מדויק, חיסרון האמונה בשלמות, ככה הוא קורא לזה. זה היה כאילו בעיה באמונה כביכול, אבל לא בעיה באמונה כמו שאנחנו מכירים אותה, אלא חיסרון האמונה בשלמות. הנושא זה האמונה השלמה. זה ההגדרה של רב צדוק. האמונה השלמה. מילא אני צריך להגדיר לפי רב צדוק מה משמעותה של אמונה שלמה. ומה זה אמונה חסרה ומה זה אמונה שלמה. זה מה שמעסיק אותו. והוא הולך להסביר שזה מדרגה מאוד מאוד יסודית. שהיא האמונה של אברהם אבינו. שעל זה נאמר והאמין בהשם. והיא האמונה הייחודית של עם ישראל. תכונת האמונה הייחודית של עם ישראל. מאברהם אבינו שמתגלה בקריאת ים סוף. ורגע המבחן של האמונה הזאת היה בכניסה לארץ ישראל. בכניסה לארץ ישראל, ומי שנשלח למבחן הזה, בשפה הדתית, לניסיון הזה, היה המרגלים, והם כשלו. היחידים שצלחו את המבחן הזה, את הניסיון הזה, היו יהושע וכלב. והמבחן הוא מבחן האמונה השלמה. זאת אומרת, האמונה כשהיא מגיעה אל מקום, שבו היא עומדת באיזשהו ניסיון, שתכף נראה מהו, ומצליחה להתעלות למדרגה של אמונה שלמה. זה המסגרת של מה שרב צדוק הולך סרטט. בואו נקרא את השאלות, נראה את הפסקה הראשונה תנסח או תגדיר את העניין הזה של החיסרון באמונה שלמה, ושתי הפסקאות, השנייה שתעסוק באברהם אבינו, והשלישי שתעסוק בעם ישראל בים סוף, יעמיקו את ההבנה מה זה האמונה השלמה ומה זה חסרון האמונה השלמה. במדרש רבה, המרגלים בני אדם גדולים היו, אלא שעשו עצמם כסילים. כסיל זה לא טיפש, כבר אמרנו את זה בשנים עברו, מתברר בהמשך שכסיל זה מישהו שחסר לו באמונה משהו. ושוב, לא חסר לו בהבנות הפשוטות של אמונה, חסר לו האמונה השלמה. עליהם אמר משה, ואת הפסוק הזה יש להתבונן בו היטב, כי דור תהפוכות המה, בנים לא אמון בם. שתי הגדרות כאן חשובות. אחד, דור תהפוכות, תכף בשורות הבאות התברר שרב צדוק טוען שמשה רבנו קורא לעם ישראל דור תהפוכות, על שם ההתהפכות הזאת של המרגלים. וההיגררות של כל דור דעה, דור המדבר, אחרי הנפילה הזאת של המרגלים. ההתהפכות הזאת, על שמה הוא נקרא דור תהפוכות, הנה תכף הוא יגיד את זה, והשני, בנים לא אמון בם. הלא אמון הזה, האי אמון, החוסר באמונה הזאת, זה הנושא. פסוק הזה מגדיר מאוד, אומר רב צדוק, את עם ישראל כפי שהוא נגרר אחרי רשב, אחרי גדולי האמונה שלו, אבל ברגע המבחן של על אמונתו של אברהם אבינו. ברגע המבחן על האמונה השלמה. זה חטא המרגלים.
הקו הכניסה לארץ הוא קו המבחן על אמונתו של אברהם אבינו, על האמונה השלמה. שים לב, אומר צדוק, ממשיך לצטט, שנבחרו המרגלים מכל ישראל, מפי הקדוש ברוך הוא, מפי משה, שכן כתיב, היטב בעיניי, מכאן שהיו צדיקים בפני ישראל ובפני משה, אומר המדרש רבה, והוא מעדיף את המקורות שמהם נלמד שכולם חתמו על המרגלים האלו, שנמלך בהקדוש ברוך הוא על כל אחד ואחד, מדגיש המדרש רבה. זה לא היה הסכמה כללית לשילוח, לאירוע, זה היה הסכמה פרטנית. האנשים שנשלחו היו גדולי האמונה של הדור. כי המבחן הוא היה מבחן האמונה של הדור. היה גילוי של מדרגת האמונה השלמה של אברהם אבינו. וכגודל האנשים הייתה עומק הנפילה. ואמר לו הקדוש ברוך הוא, ראויים הם. ושוב אנחנו מדגישים שימלך בהקדוש ברוך הוא על כל אחד ואחד. ואמר לו הקדוש ברוך הוא, ראויים הם, שנאמר במדבר י' ג' על פי השם. ואחר כך, לסוף 40 יום, נהפכו. המדרש במודע מתכתב עם הפסוק בספר יונה, עוד 40 יום, וננווה נהפכת. ולסוף 40 יום, מה שלא קרה לרשעים של ננווה, קרה למרגלים. תראו, זה הדור תהפוכות המה. ההתהפכות של גדולי האמונה של הדור, שעם ישראל בחר אותם, שמשה חתם עליהם, שהוא הלך עם על הקדוש ברוך הוא עם תמונות, לא כמו בדייטים, הלך עם תמונות, הראה לו אחד אחד, קדוש ברוך הוא חתם מאחורי התמונה על כל אחד ואחד. הלאה. אה? עם הכל. הכל. עם תביעת אצבעות אפילו בשבילך. חתם על כל אחד ואחד, ו-40 יום של מיתור בארץ, בסדר? יצרו במקום עמידה בניסיון, התהפכות. שימו לב שלאור זה רואים שגם ה-40 יום האלה בארץ ישראל זה לא מקרי. זה יחידת זמן מאוד משמעותית שהיא כנראה הפגישה את המרגלים עם משהו שהוא עשה את ההתהפכות הזאת, שהיא במקום תהיה התהפכות לתשובה, היא בדיוק הפוך עשתה. זה המושג של דור תהפוכות. דור עצום, דור דעה, כמו שחזל קוראים לו, דור דעה שהגיע אל קו המבחן הזה בכניסה לארץ ישראל, ושמה התהפך. וצריך להבין, שואל רב צדוק, כמו ששאלו הרבה מפרשים לפניו, שאנשים גדולים כאלו, שהיו צדיקים בפני ישראל, ובפני משה, והקדוש ברוך הוא אמר שהם ראויים, איך יוציאו דיבה ויאמרו שקר. חייב להיות שהסיבה היא מחוץ לקופסה, היא משהו אחר, זה לא הסבר מקומי, פרטי, פה, שם. זה דרמה, איך יכול להיות דבר כזה? הגילה, הם רצו משרות, הם רצו להישאר ראשים, יאללה נו, רב צדוק אומר, זה לא... תביא משהו מחוץ לקופסה, משהו מעומק הקופסה. ובזוהר הקדוש אמרו, יעלון ישראל להרעה, אם ייכנסו עם ישראל לארץ ישראל, נתעבר ענן מלהבי ראשין, נועבר אנחנו מלהיות ראשים, וימנה משה ראשין אחרינין. אבל בערה לא מאחי וכו'. וגם בזה רב צדוק שואל, וצריך להבין, מינה ידעי שבארץ ישראל לא יהיו ראשים, איפה היה להם אהבה, מה הרעיון, למה? אם אתה כזה גדול, אם הקדוש ברוך הוא חתם עליך, איזה סיבה בעולם יש שלא תהיה ראש בארץ ישראל? הם כנראה ידעו משהו, הרגישו משהו. אחרי ה-40 יום שהם היו בארץ ישראל, הם הגיעו למסקנה, אנחנו לא נהיה ראשים בפנים. המפגש עם הארץ, 40 יום, יחידת הזמן העליונה הזאת, גרמה להם לדעת בוודאות שהם לא יהיו ראשי עם ישראל בארץ ישראל. אבל הרב צדוק שואל, מינה ידי? וגם איך ייתכן שאנשים צדיקים כמותם ישקרו, יגידו, יוציאו דיבה על הארץ הרעה מפני נגיעה כזאת שבארץ ישראל לא יהיו ראשים? אחד, יפול, שניים, 12 איש. ראשי בני ישראל, גדולי האמונה,
שרה, עדה הרעה הזו. אך העניין, בצד הכל הולך מהסוף, שהננו רואים שאחר 40 שנה שהיו במדבר, שאכלו מן ושתו מי באר, כדי שיבעלה דברי תורה בתוך מעיהם, כמו שאמרו במדרש, וכן הוא בזוהר הקדוש, וכדי מתברך במעוהי המן ומי הבאר, ואיסטחי בחוכמה עליונה. ועל די קראו דור דעה. הדור הזה במדבר זה לא היה דור פשוט, זה היו אנשים, הם לא אכלו אכילה פיזית, ועכשיו עבדו לקדש את עצמם, קדש חייך בתורה. גם האוכל שלהם היה מן ובאר. זה היה אוכל שהוא קודש, לחם אבירים, מים שהם הכי קרובים לאין מים אל התורה, מים ניסיים, והם נבלעו באיברים שלהם. עד כדי כך שישראל במדבר אמרו, מה זה, לא הולכים לשירותים פה, מה זה הפסיכוזה הזאת? בפרשה שעברה. לחם הקלוקל הזה, זה אוכל ניסי שהוא בכלל אוכל חצי שליש רוחני בכלל. עד כדי כך שהם סחו את עצמם בחוכמה העליונה. האוכל כמו שהאוכל סח את עבריהם, גם סחו את האוכלן. לכן אם קראו דור דעה, מלשון חיבור, דעת, וידע אדם. ואף על פי כן, ואם כל זה כתיב, לא בצדקתך וביושר לבבך, אתה בא לרשת את ארצם, כי ברשת הגויים האלה, אין? ודור רביעי ישוב הוא הנה, כי לא שלם אבון האמורי, הוא למה נקים את הדבר. הנה, סרב צדוק שמת לבנה הראשונה. לא משנה איזה מדרגה עליונה תהיה, דור דעה, אתה אוכל בכלל אוכל רוחני, האוכל הפיזי והתוכן הרוחני, אחד הם אצלך. בארץ ישראל זה מדרגה אחרת. הוויית החיים בארץ ישראל היא מדרגה אחרת שאתה לא נכנס אליה מכוח המדרגה האישית שלך. לא בצדקתך. כאילו, ואת זה אומרים לא לארכי פרחי שיצאו אתמול ממצרים. לכאלה שעברו סדרת חינוך לא של 40 יום, של 40 שנה. של 40 שנה, פיזית רוחנית. ועדיין משה רבנו בכניסה לארץ אומר, אנשים טובים, אתם אנשים טובים. אבל ארץ ישראל זה מדרגה אחרת. אפילו אתם דור דעה, לא בצדקתך אתה בא לרשת. את תתבלבלו מגודל המדרגה שלכם, ותחשבו שעל על, על גבי אתם נכנסים לארץ ישראל, ברשעת הגויים ולמען נקם את ה... תכף נראה למה זה כל כך קריטי. למה זה כל כך משמעותי. למה זה חלק ממה שמרכיב את האמונה השלמה. האמונה השלמה הולך כנראה רב צדוק להגיד, זה האמונה שהיא לא בנויה על צדקתך ועל מעלתך, גדולה ככל שתהיה. כי פתאום יבואו ימים, או דורות, או אנשים, או מצבים בחיים, שצדקתך לא מחזיקה. נו, ומה אז? אין אמונה? אין השם? אין חיבור? אין השגחה? לא. האמונה השלמה היא האמונה שאיננה תלויה בצדקת האדם, הולך רב צדוק להגיד. ואת זה מטריע משה רבנו, בכניסה השנייה לארץ, בדברים ת' אחרי 40 שנה, לא בכניסה הראשונה, שכולם היו, אתמול היו במצרים, בסדר? שנה ומשהו אנחנו מציאת מצרים, נכון? אייר, בתנועה, אתמול בשבת שעברה התחלנו ללכת, נכון? מה את מסתכל עליי? נכון? אנחנו שנה ומשהו, יום. התחלנו ללכת. שנה רחוקים משם, זה לא, אנחנו 41 שנה. זה מדרגה מטורפת. 41 שנה אכלנו מן, שתינו מי מאר. מה לא? לא בצדקתך. והם המרגלים, כשבאו לעיני המרגלים, שידעו שהם ראשי בני ישראל, הם ידעו את המדרגה שלהם, הם ידעו ששלחו אותם, הם ידעו שהם הסולת, התמצית של עם ישראל.
וכשבאו לארץ ישראל והרגישו שבצדקתם אינם כדאים לרשת את הגויים, אז מזה דנו קל וחומר לשאר ישראל שבוודאי אינם כדאי. ורישת הגויים גם כן עדיין לא שלם אבון האם הראשון, לא התמלא סייתם עדיין. לכן לפי סברתם זו אמרו שאי אפשר לקנוס לארץ מיד. אבל זה היה חיסרון, שהיה חסר להם האמונה בשלמות. אומר רב צדוק, תראו איזה חשבון. דווקא בגלל שהם היו גדולים כל כך גדולים, וכל הסיבוב בארץ ישראל החווה להם שזה ארץ מסוג אחר. לא סתם היו שם ענקים. לא הגודל הפיזי הוא היה העיקר. כולם חושבים, הם באו, ראו ענקים, גדולים, בונה. זה לא מקררים, זה אולטרה מקרר. וכל ענב כמו, לא אשכולית, פומלית. מה זה הדבר הזה? זה לא היה פחד בכלל. העוצמות הפיזיות של ארץ ישראל שיקפו את העובדה שזה מציאות אחרת. מציאות כל כך עליונה שאפילו גדולי ישראל כשהם נכנסו אליה והסתובבו ב-40 שנה, הם באמת הרגישו, כמו שמשה ב-40 יום קיבל תורה, הם הרגישו את המציאות האחרת של ארץ ישראל, שלא משנה כמה צדיק תהיה, לא בצדקתך. עכשיו שבן אדם במדרגה כזאת, הוא נכנס לארץ המובטחת, ב-40 יום הוא מסתובב, והוא רק רואה כמה זה גדול, כמה זה קדוש, כמה זה ענק, כמה זה עמוק, כמה זה תובעני. צאו וראו את תקופת השופטים. רק עכשיו יצאנו עם גילת רות. ומארצמו, יא חביבי, אנשים, אנחנו לא רק לא מוכנים, אנחנו בכלל לא מתחילים להיות מוכנים. ועכשיו הוא עושה חשבון, אם אני ככה, שאני השפיץ של השפיץ של השפיץ, וואלה כל הספסוף שמאחוריי, בכלל מה יש לו להיכנס לפה? אנשים, יאללה, המשך טירונות. זה בכלל מתברר שכל ה-40 שנה במדבר זה היה רק הקדם טירונות. דיבה. אנחנו עוד לא שם, זה בסוף. אז אנחנו קודם כל, אנחנו מחפשים את שורשי הדיבה. שורשי ההתהפכות. ורב צדוק פחות מעניין אותו לענות על השאלה בסוף, למה הם שיקרו, למה הם דיברו זה. הוא לא אומר את זה במפורש, זה יוצא מתוך דברה, הם רצו להציל את עם ישראל. הם רצו לא להיכנס. כי אמרו, אנחנו נכנסים, אנחנו גמורים. אין לנו מה לעשות שם. אין לנו מה לעשות שם. תראו מדהים, אדם גדול, דווקא מכוח הגדלות שלו, מכוח זיהוי החיסרון שלו, הוא לא קופץ לאמונה בהשם, הוא נסוג לאחור ואומר, אני לא ראוי. זה הסיפור. זה הסיפור. זה הקו שבו מתחיל מבחן האמונה השלמה. אז זה היה החיסרון, שהיה חסר להם האמונה בשלמות. כאן רב צדוק, הוא מנסח את העיקרון, הוא לא מסביר אותו, הוא מנסח אותו. בפסקאות הבאות, שתי הפסקאות הבאות, הוא יתבונן בו דרך אברהם אבינו ודרך עם ישראל. דרך אברהם אבינו יגדיר אותו מהותית יותר, דרך עם ישראל ידגים אותו. כן. כתוב בעמוד הבא, כתוב בעמוד הבא שכלב ויהושע היחידים שעמדו בניסיון, כן. יהושע היה יד העריכתה של משה רבנו, לא צריך כלום. כלב הוא הדוגמה, כן, כן. כן, הוא הלך לאבות בגלל זה. זה למה הוא הלך בחברון לאבות, להתחבר, חברון, להתחבר לאבות. כן. כי אצל אברהם יש את האמונה הזאת. כלב, בגלל שהוא עבר דרך חברון, אז הוא התחבר לאמונה של אברהם אבינו. אז כל המסע שלו נראה אחרת. כל ה-40 יום האלה, במקום להיות העמקת ההרגשה של אני לא ראוי, היה חיזוק האמונה השלמה, שאני לא ראוי, ואני קופץ אל האמונה השלמה, אל חיקו של הקדוש ברוך הוא. כמו השפחה היא על הים, שהיא לא מבינה כלום מהחיים שלה. אבל הקדוש ברוך הוא גואל אותה. כן. כן. למשה
לא. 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 הסנה זה ניסיון של שליחות. לא. לא חושב. טוב, כאילו, לא נראה לי שזה מה שהמהר"ל מכוון אליו. לא. המהר"ל בגבורות השם. לא חושב. כן. את מי? את מי? את אוהד תירוש ופרוספר אביטן, מי? אנשים פשוטים. אה? אנשים פשוטים. איך ההצעה שלך נשמעת לך? או במילים אחרות, אתה חכם אחרי מעשה. אחרי מעשה, אתה אומר, היינו צריכים לקחת איזה 10 ברסלבים כאלה, בתמימס, הלאה, נכנסים, רוקדים עם בימבות לקנענים האלה, אמרי להם מה זה, חוזרים עם חגבים, רוכבים על חגבים, ומשחקים כדורסל עם ענבים, סוגרים את הפינה, אומרים, חבר'ה, יאללה, קדימה, הלאה, זה, בשירה וריקודים פנימה. אתה חכם אחרי מעשה, אח שלי. גם אתה היית עומד באותה נקודה, היית בוחר את הקרם דה לקרם דה לקרם, כי זה ארץ ישראל, נשמה שלי. זה ביור באמונה מה שהיה שם. וזה גם לא כאילו איזה. זה בירור באמונה לכל הדורות, לכל המאמינים, למה זה אמונה. זה מה שהתברר שם. ארץ ישראל עולה מכאן, זה ארץ האמונה. היא ארץ האמונה. איך כתוב שם? שכון ארץ ורעי אמונה. זה ארץ האמונה. הכניסה לארץ זה מבחן האמונה. זה המבחן שזה מעמיד, זה תראה, לא לחינם, תמיד הכניסות לארץ היו, רובן היו בקרחצן. בית שני בכלל זה היה אסופה של חבר'ה, פרק רביעי בקידושין, אתה מקבל דיכאון מליל. ובחזרה השלישית עכשיו בכלל, רוב הרבנים לא רצו בכלל שיעלו לארץ עם מה שהקרחנה הזאת שהלכה פה. זה משמור. זה כאילו יש משהו כל כך עוצמתי במקום הזה. עכשיו זה מאוד מובן כי זה ארץ השכינה. מה זה ארץ האמונה? זה ארץ השכינה. זה ארץ הנוכחות האלוקית. זה ארץ לא הפילוסופיה והדיבורים. זה ארץ ההופעה האלוקית. לא בצדקתך אתה בא הרב צדוק אומר. אם תתחיל למדוד את עצמך ראוי לא ראוי, הלך עליך. זה הכי הגיוני לשלוח את גדולי האמונה, כי מי בכלל יוכל לתור את הארץ הזאת, מי בכלל יוכל להיכנס. גדולי האמונה, שהם בשבילנו, זה היה רצון השם, זה היה רצון, שהם בשבילנו יפגשו את הגודל הזה, לא יתפרקו ממנו, והם יובילו את עם ישראל בזינוק הזה פנימה. אנחנו לא ראויים, זה בזכות אבות, זה בזכות האמונה של משה רבנו, זה בזכות ים סוף, יאללה, קדימה, הסתער פנימה. קדימה, הסתער. אבל זה מתברר שזה התמודדות הרבה יותר קשה ממה שחשבנו. ושאתה גדול באמונה, אתה בקבוצת סיכון היא יותר גדולה. לא התמימים ייכנסו. אתה יודע מי ייכנס? עם כנסת ישראל. לא התמימים. כי בשאלה שלך על התמימים, אתה חוזר במרכאות על אותה טעות. זה הכל עניינים של נמצאת המדרגה האישית הנכונה, והם יעשו לנו את העבודה. לא, זה עם ישראל אישור קו, 6 מיליון... שתיים כפול זה, ומסתערים ככלל. לכן באמת גם בחזרות האחרות, כאילו כלל ישראל עלה, אסופים, שטוקים, עם מצוות, בלי מצוות, קיבלו ג'ננה, עלו. ככה רבי שואלי מקוטנה כותב. בדור הזה ראינו אנשים גדולים, קטנים, זה בכלל, זה לא המדרגה האישית דחפה אותם לארץ ישראל, בשבעה האחרונה. זה ההתעוררות הזאת של האמונה, רב צדוק יקרא לזה. האמונה השלמה, שמה? אני מצד עצמי על הפנים. השם לוקח אותי לשם. יש השם. יאללה. לא, זה עם ישראל בחר, זה כלל ישראל בחר את התמציות שלו,
זה מי ששקול כנגד כלל ישראל, והוא איש האמונה הזאת, ממשיכו של אברהם אבינו, חתם עליו, והמקור עצמו חתם עליו. זאת אומרת, אם מישהו יוכל לעשות את הקפיצה הזאת, זה האנשים האלה. ומתברר שזה חתכת קושי. וזה קושי שוב שעורב לפתחם של גדולי אמונה דווקא. אבל זה לא היה סוף ידוע מראש, כי... לא. עצם השליחה זה המשהו לא, שהוא לא. לא היה... לא, לא, לפי רב צדוק לא. לפי רב צדוק לא. עובדה שיהושע עמד בזה. עובדה שכלב עמד בזה. עובדה שהתורה מספרת לנו כדי להבין את הניסיון הזה. את הנקודה שבה אתה צריך לעזוב את צדקתך ולהגיד מה שאני לא מצליח לעשות לבד, השם יתברך יגמור בעדי. כן, ועל זה נאמר לו. קיבלת במה, בזבזתי פה זה. ענית כבר. אבל זה היה חיסרון שהיה חסר להם האמונה בשלמות. יא זה חוכמה ובינה, ותו לא מידי. ועל זה נאמר, בנים לא אמון בם. על זה נאמר, בנים לא אמון בם. בנים מה שנטוע בהם זה חוסר אמון, זה אי אמון, זה לא אמון. זה אמונה לא שלמה. זה, קראנו על זה בשנים שעברו, אי אמון באמונה. להאמין באמונה זה להאמין שהיא יותר גדולה מהאמונה שלך. יותר גדולה ממה שאתה מצליח להאמין. לכן אנחנו גם אומרים, על הקדוש ברוך הוא, רבה אמונתך. האמונה מתחילה ממנו, לא מאיתנו. ממנו הוא, לא ממנו. מודה אני לפניך מלך חי וקיים שחזרת בי נשמתי. פסיק. רבה אמונתך. בסדר? אמונתך היא רבה. יש לך אמונה שלך. וכשאני מדביק את אמונתי באמונתך, אז אני פורץ את מגבלות הצדקות שלי, האמונה שלי. זה כאילו מה שכתוב כאן. זה היה, הרב צדוק אומר, זה היה הניסיון. זה היה המבחן על סיפה של הארץ. ועל זה נאמר, בנים לא אמון במלכתיב, וינסו אותי זה 10 פעמים. וזה היה ניסיון העשירי. ומספר 10 הם כנגד 10 מידות הקדושות. בסדר? 10 הספירות. המידות האלוקיות. והניסיון הזה היה כנגד, צריך היה להיות כתוב פה, מהי המידה העשירית? מלכות. אבל רב צדוק כותב הפוך, הוא מסתכל על המידות מלמטה למעלה. והניסיון הזה היה כנגד מידת כתר עליון. דאי הוא כתר מלכות. מגיד מראשית אחרית, הסוף נעוץ בהתחלה, התחלה נעוצה בסוף. דאי הוא כתר מלכות. תכף נתרגם את זה. מגיד מראשית אחרית. והוא בחינת מהימנות השלמה, והוא בחינת האמונה השלמה, כמו שכתוב בזוהר הקדוש, הנה קצת עסקי שבת, דהתליה מהימנות הדלעילה, שהרי תלויה האמונה שלמעלה, האמונה העליונה, במה היא תלויה? בעתיק הקדישה, כתר עליון, הופעה אלוקית שבמעמד הר סיני ובקריאת ים סוף, ובזער אנפין, במה שהקדוש ברוך הוא מצמצם את פניו, אנפין, זער, מצמצם את פניו, התגלותו מדרגה אחר מדרגה, כדי להביא את החיים ואת החסד אלינו, ובחקלד תפוחין, ובחקל תפוחין קדשין, בשדה התפוחים הקדשים, זו השכינה. האמונה השלמה בנויה על 3 קומות כביכול, 3 הופעות, עתיק הקדישה, זער אנפין, חקל תפוחין קדשין, חקל תפוחין קדשין, סעודת ליל שבת, עתית הקדישה, סעודת שבת בבוקר, זער אנפין, סעודה שלישית, רעבה דרעבין, רצון הרצונות, המפגש של האדם עם רצון הרצונות, כפי שהוא מזעיר את פניו על מנת להחיות את האדם. זה דיברנו בשבת במדבר, ערב חג השבועות. נכון? כן. בזה עסקנו. אפופים הייתם. דהת עלי המאמנות הדלילה, שהרי תלויה התגלות האמונה העליונה, בהופעת עתיק הקדישה, בהופעה העליונה של הקדוש ברוך הוא הכתר, בזער אנפין, במדרגות הביניים, שהוא הולך ומגלה את חסדו, ובחקלד התפוחין, ובשדה התפוחים זה אנחנו, הופעת השכינה, כנסת ישראל.
והוא כל קו האמצעי. כתר, תפארת, תפארת ישראל, יסוד מלכות. בסדר? דגוף וברית כחד חשבינן. הגוף זה המלכות, הברית זה הברית זה היסוד, בסדר? הגוף זה למעשה זה התפארת כמרכז הגוף, אבל דגוף וברית כחד חשבינן. פה ככה הוא קצת עם סיגלן, הכניסת את זה למושגים, למושגי הזוהר, מה שאנחנו יכולים לקחת מכאן, בהבנתנו הדלה, זה האמונה, ההבנה שהניסיון העשירי, הניסיון הזה בכניסה לארץ, מה שהוא קורא לו שזה שייך לעשירי ולכתר, זה ההבנה שבאמת אנחנו השדה תפוחים למטה. אנחנו כאילו הכלי שאמור לגלות את האמונה. אבל באמת לגלות את האמונה זה להבין שלאמונה יש רובד עליון, הרבה יותר עליון מהאמונה שלנו ומהצדקה שלנו. בשפה הסודית קוראים לזה כתר, קוראים לזה עתיקה קדישה. זה מה שכתוב כאן. הניסיון על סיפה זה ארץ ישראל היה כזה. אתם נכנסים לארץ. ארץ ישראל היא ארץ פיזית לגמרי. היא ארץ פיזית לגמרי, קרקעות, עבודה, אתם גם תידרשו לכל הדברים האלה. האם בארץ ישראל גם תראה את האמונה, את השראת השכינה? האם תבין שהארץ הפיזית הזאת היא ארץ הקודש, היא ארץ שהקודש מתגלה בה? האם תצליח להחזיק ראש ולהבין שהיא ארץ האמונה, ארץ הנבואה, ארץ השכינה? בסדר? והמימד הפיזי שלה הוא איננו אלא פלטפורמה מגילוי שלה. או שתעשה את ארץ ישראל לחוץ לארץ, או שגם אותה תנסה למחזר ותהפוך בעיניך לכמו מצרים. זה המבחן הגדול. רב צדוק פחות עסוק בצד של המבחן הארצי, של המבחן הלאומי ארצי, אבל נקודת היסוד שהוא מנסח כאן, ושהיא תתחדד גם בהמשך, היא מציגה את המבחן בצורה הזו. האם כשאתה ממליך את השם בארץ, תזכור שיש מדרגה שהיא הרבה הרבה יותר גדולה ממך ומעליך. המרגלים שהם נכנסו לארץ, האימה הגדולה שלהם לא הייתה מהצד הפיזי. הם הבינו שעוצמות כאלה של ענקים, של פירות, זה בגלל שנוכחת פה מדרגה שהיא לעלה ולעלה מכל מה שאנחנו בכלל מתחילים להיות ראויים אליו. אפילו כשעם ישראל לא היה בארץ, מה שגרם להשלמת אבון האמורי זה השכינה הזאת שבארץ, זה הכתר הזה. זה הופעת הכתר. וזה אימה גדולה לפגוש את זה. 40 יום. אתה הולך יום אחרי יום, יום אחרי יום, ועוד יום ועוד יום, ובסוף 40 יום ו-40 לילה משה מקבל תורה. בסוף 40 יום ו-40 לילה של סיור, הם מבינים באמת מה יש במקום הפיזי הזה. זה בכלל לא עוצמה הפיזית שלו. תראו עכשיו את עומק העניין, למה הקדוש ברוך הוא הראה להם את כל העוצמה הפיזית הזאת. כי זה בכלל לא, העוצמה הפיזית הזאת היא השתקפות של המדרגה העליונה של המקום הזה שקוראים לו ארץ ישראל. שעדיין נקרא ארץ כנען. ואדם נורמלי, שמסתכל על הדברים דרך הסברה שלו, דרך הצדקות שלו, אומר, אנחנו לא ראויים למדרגה הזאת. נכון, אומר רב צדוק, אתה לא ראוי, אתה לא ראוי, וזאת האמונה שלך. להבין שאתה לא ראוי, אבל אתה מחובר להשם, שכתר עליון הוא כתר מלכות, הכי עליון הוא מחובר להכי תחתון, מגיד מראשית, אחרית, ולכן גם כשאתה לא ראוי, השם מחיה אותך, השם מלווה אותך, השם מאמין אותך, השם גואל אותך, והראיה קריאת ים סוף, שהיא בעתיק התליה, בכתר. ולכן זה ניסיון גדול, דווקא לגדולים. כי אתה אומר, אני לא השפחה של ים סוף, אני לא הספסוף הזה שבא מים סוף. ואם אנחנו, אם אני כשאני נכנס לארץ ישראל, אני מרגיש, הנה עכשיו הפשט בחגבים, אני מרגיש חגב, קטן, לא ראוי. אז מה יענו אלה אחריי? בוא נשאר במדבר ונמשיך את העבודה. בסדר? קומה ראשונה. הולך רב צדוק צעד הבא.
ובאברהם כתיב. דרך אברהם אבינו הוא מעמיק את ההבנה מה זה האמונה השלמה הנטבעת מאיתן. ובאברהם כתיב והאמין בהשם והחשבה לו לצדקה. הוא פירש רשי שזה שהאמין חשבה הקדוש השם יתברך לו לצדקה. וכתרגום אונקלוס שבחשבה ללזכו, לזכות, זכות הזאת היא, היא שתהפוך לזכות אבות, שבגללה יגאלו אותנו, יכניסו אותנו לארץ, ולא הזכות האישית שלנו, הצדקות האישית שלנו, המדרגה האישית שלנו. והרמב"ן זה לקשה, מה זה זכות לנביא שהאמין במה ששמע מפורש מהשם יתברך, איזה מדרגה הזאת? אך ייתכן, ייתכן, תראו רב צדוק, גאון הגאונים, ייתכן, אך ייתכן, על פי מה שאמרו, כנסת ישראל משולק הכוכבים, כשהם עולים, עולים עד לכוכבים, השם יתברך אמר אז לאברהם אבינו, עליו השלום וספור הכוכבים, כה יהיה זרעך, והיינו שיהיו אנשים גדולים במעלה ככוכבי השמיים. מי הכי דומים לזה? המרגלים. לכן בחרו אותם. הם בחרו אותם. השם חתם עליהם. משה, שהוא ממשיכו של אברהם אבינו, חתם עליהם. הכלל ישראל חתם עליהם. אבל זה, שימו לב מה רב צדוק מוציא מאברהם אבינו. הוא עושה עכשיו לופ כאילו פילוסופי, אבל דרכו מגדיר מהי האמונה השלמה הזאת. תחזיקו ראש. וזה ידע אברהם אבינו עליו השלום. כשהקדוש ברוך הוא אמר לו שיהיו אנשים גדולים במעלה ככוכבי השמיים. זה ידע אברהם אבינו עליו השלום שבעולם הזה יש בחירה. ואיך ייתכן הבטחה כזאת? ולא הבחירה ביד האדם. איך יכולים להיות אנשים במעלה ככוכבי השמיים? איך יכולים להיות במדרגה כזאת שהיא מדרגה על בחירית כביכול? ולא הבחירה ביד האדם. וכבר ידוע מה שכתב הרמב״ם זל בזה, בהלכות תשובה, בסוגיית ידיעה ובחירה, ומה שהשיג עליו הרייבד, זיכרונו לברכה. תראו את המשפט הבא, מדהים, וכדברי הרמב״ם בסוגיה זו, כדברי הרמב״ם מפורש בזוהר חדש ובהארי זיכרונו לברכה, לא פחות ולא יותר. במחלוקת בין גדול הפילוסופים הקדמונים האלוקיים לבין אחד מענקי המקובלים של תקופת הראשונים, בין הרמב״ם לרייבד, דברי הרמב״ם אומר רב צדוק לא פחות ולא יותר מתאימים למי? לסוד, למקובלים. ודרך אגב ככה מאיר גם בעל התניא, עכשיו אני מחוץ לתמונה מה שקוראים. מתי תפתח ירדן איזה מצלמה זזה לרבנים היפראקטיביים? וכמו שכתב הרמב״ם פרק ב' בספר התניא, בסדר? וכמו שכתב הרמב״ם שהוא המדע והוא היודע והוא הידוע, ודבר זה אין ביכולת האדם להבינו על בוריו, כדכתיב החקר אלוקים תמצא, וכתיב כי לא מחשבותיי מחשבותיכם. הפסוק הזה מצוטט גם בהלכות תשובה הללו, כשהרמב״ם נדרש על שאלה של הידיעה והבחירה, ואומר שיש ידיעה שהיא מעל הבחירה, ויש ידיעה, וידיעתו של השם היא שונה מידיעתנו. וכותב בהגעה פה בעל התניא, והודו לו חכמי הקבלה למורה, כמו שכתוב בפרדס מהרמק, וגם לפי קבלת הארי יציב המילתא, והוא מסביר את מה שהוא מסביר כאן, זה לא נוגע לעניין שלנו. ספר התניא פרק שני בתחילתו, הרמב״ם והמקובלים רוקדים ביחד. לרב זצ"ל יש כמה מקומות באגרות שהוא אומר אותו דבר, ככה כתוב במורה וככה כתוב בזוהר. מה? וכדברי הרמב״ם מפורש בזוהר חדש והארי זל, הנה ההגדרה, שיש מקום שאין בחירה. זה לא מקום בשמיים, מקום אצל המלאכים, אצלנו יש מקום שהוא על בחירי.
יש מקום של אמונה שידיעה שהיא לא באה מהמקום של הבחירה. זה לא הגדרה בהופעת האלוקות, זה הגדרה במדרגת האמונה שלנו. שיהיו אנשים שהם במעלת ככוכבי השמיים, הכוונה, יהיו אנשים שיש להם אמונה שהיא צומחת מתוך הבחירה, אבל כשהיא מגיעה גם למקום שבו הבחירה נעצרת, הם מבינים שיש יש ידיעה, יש מקום שאין בחירה. והמקום הזה הוא קשור אלינו, מחיה אותנו, משגיח עלינו. זאת האמונה שלהם, והיינו במידת עתיק הקדישה למעלה מתפיסת האדם ושכלנו. ואם אתה מודד את הכל לפי צדקתך, ואם אתה מודד את הכל לפי סברתך, אם אתה ראוי או לא ראוי, אתה מפספס את המדרגה הזו, שהיא למעלה מתפיסת אדם ושכלנו, והוא נעלם מכל רעיון מופשט עליון ככל שיהיה. ועל זה נאמר והאמין בהשם. זה המדרגה של אברהם אבינו. באמת אם והאמין בהשם זה וואלה אמר טוב, השם צודק, על זה וואלה כל הנביא דבר כזה. לא, והאמין בהשם זה זינק ממדרגת הבחירה אל ההבנה שפלא עליון היפלא מהשם דבר. אומר הקדוש ברוך הוא לאברהם על דבר שרה הצוחקת בקרבה לאמור, אף אמנם אלד, ואנוכי זקנתי. אומר לו, הקדוש ברוך הוא, היפלא מה השם הדבר, פלא, א' זה הכתר העליון. שם אברהם פוגש את זה. הנה, בגול, בעקדה, בלידת יצחק. במקום שבו מסתיימת הבחירה, מתחילה הידיעה שיש פלא עליון, שיש קומת אמונה יותר עליונה, שיש משהו שהוא למעלה מתפיסת אדם ושכלנו ואונה מכל רעיון. ואז זה נאמר, ואמין בהשם, והכי קשה להם להגיד, להבין את זה, זה גדולי אמונה. כי גדלות האמונה שלהם, היא הצליחה להרחיב כל כך את צדקותנו ואת אמונתנו וידיעתנו, עד שקשה לך לעשות את הזינוק הזה אל מה שמעבר. ולעמוד כביכול בנימין כיהודי פשוט, ולהגיד, השם יפעל. אנחנו לא ראויים. השם יגמור בעדנו. אתה רגיל כל כך שהשם עובר דרכך, דרך צדקותך, דרך למדנותך, דרך ידיעתך, דרך מדרגתך, ועל זה אתה נמדד יום יום. אז קשה לך מאוד לעשות את הקפיצה הזאת. ועל זה נאמר והאמין אברהם בהשם שיוכל להיות ידיעה שיהיו ככוכבי השמיים אף על פי שיש בחירה. והוא נקרא מהימנות השלמתה. דטליה בהנה התלת שהיא תלויה בהכרה שהשם שוכן בנו, אבל בהכרה שיש עתיק הקדישה. שבמקור שבו נגמר הכוח האנושי והגדלות האנושי והצדקה האנושית, יש השגחה אלוקית עליונה. שהיא, עם, איך הוא קורא לה? שהוא נעלם מכל רעיון, ככה אנחנו מפייטים בכל סעודה שלישית. אל מסתתר משפריר חמיון, שנעלם מכל היגיון. נשאיר לכם את זה באשכנזית עכשיו. זה בני דוד פה. והוא נקרא מהימנות השלמתה. דטליה בהנה תלת כנל, ועל זה נאמר ויחשביה לו צדקה. שאמונה זו, זה האמונה בכתר. אבל לא סתם בכתר, בכתר מלכות. שאם אנחנו המלכות, הכתר הזה הוא בנו. הוא בנו. אנחנו מחויבים לצדקה. ולמשפט, ולעבודת השם, ולמדרגה האישית, וכל הזמן להשתדל להיות ראויים. בסדר? ולהאמין בהשם זה להאמין שאחרי כל המאמצים שלנו השכל נעלה מכל רעיון מחיה אותנו וחל בנו ולפעמים גם גואל אותנו אפילו כשאנחנו לא ראויים. זה הפסקה הבאה. ועל זה נאמר ויחשבה לו צדקה שאמונה זו חשבה לו צדקה וכן נדרש תשורי מראש אמנה. זה כבר נאמר לכנסת ישראל, בשביל אמונה שהאמין אברהם לקדוש ברוך הוא, זכו ישראל לומר שירה, כי באמת השירה מקורה לא בתנועה האנושית מלמטה, אלא בעולמות העליונים ששרים דרך הנשמה.
מההבדל בין רננה שצולחת, צומחת מלמטה, לבין שירה, שמפעמת, שפועמת מהמקורות העליונים של הנשמה, ממה שמעל לנשמה. ונקרא זאת ראש אמנה, היינו מיימנות הדלילה כאמור. והנה עכשיו הוא מראה את היישום בזרעו של אברהם אבינו. פה הוא הגדיר מה זה האמונה השלמה. האמונה השלמה היא קשורה לסדגויית הידיעה והבחירה, היא נגיעה בידיעה האלוקית. היא לחיות את גודל הידיעה האלוקית שמעל הבחירה. היא להבין שמעל הבחירה שלנו יש מדרגה יותר עליונה, כוללת יותר. זה לא ידיעה פילוסופית, זה ידיעה הווייתית מציאותית, שאני מבין שזה מה שמתגלה בי, זה מה שחל בי, זה מה שמחיה אותי, זה מה שמשגיח עליי, ולכן בגיל 100 יכול לוולד יצחק. ולכן אפשר להעלות את יצחק על המזבח ולרדת משם בצורה אחרת. זה לא אבסורד, זה פלא. זה לחיות בתודעת פלא, זה להאמין. זה להכניס את הפלא כל הזמן הזה לתוך הנפש שלך, לתוך מדרגות החיים שלך, ולחיות בבחירה בצורה פלאית, וכשמגיעים לגבול שבו הבחירה זה כבר לא בגבולות שלה, להיפתח לפלא מצידו, ולהמתין שהוא יבוא, והוא יבחר מתי הוא בא. הן בברסלב, ההמתנה היא עמדה מאוד יסודית. כי המתנה היא אומרת, אני עשיתי משלי עכשיו, פותח את ידיך, ומסביע לכל חי רצון. אחרי דקה, אחרי שעה, אחרי שנים, אחרי זה, לא יודע, פלא. שלא נצטרך לחכות 100 שנה. אבל אם נצטרך, זה תבוע בנו היכולת הזאת. קשה בטירוף, אבל יש לנו את זה, הנה. וכן גם בישראל. זה לא וכן רק, זה היישום, זה ההדגמה. כתיב, ויאמינו בהשם ובמשה עבדו. ואיתה, אותו שמות רבה, בזכות האמנה שרתה עליהם שכינה, בסדר? ואמרו שירה. והיינו, שהאמינו, שאף שהיו אז בכלל הכתרוג, איזה כתרוג? עלה לעובדי הזרה ועלה לעובדי עבודה זרה. מכל מקום, שימו לב לשינוי הניסוח שהוא קריטי כאן, היה יכולת ביד הקדוש ברוך הוא להעלותם למדרגה שראתה שפחה על הים, מה שלא ראו הנביאים, מה שלא ראה יחזקאל, כמו שכתוב בזוהר הקדוש, דקריאת ים סוף בעתיק התליה. שימו לב פה איך הוא מנסח את הופעת הכתר. היה יכולת ביד הקדוש ברוך הוא להעלות למדרגה. למה הוא עושה את השינוי הזה? כי פה, בדרך עם ישראל, הוא לא מסביר את המהות של האמונה השלמה, הוא מסביר איך מאמינים אותה כביכול. האמינו שאפילו שהם בקנטים, שאפילו שהם בכלל, הם בשיא הכתרוג, מכל מקום היה יכולת ביד הקדוש ברוך הוא לעלות היא למדרגה של ראתה שפחה עליהם. האמונה השלמה בים סוף זה להאמין שאפילו אני על הפרצוף, השם יכול, לא רק יכול, והשם רוצה לגאול אותי. זה היישום הנפשי, התודעתי, של תודעת הכתר. תראו, אני אתן לכם יישום אחר לזה. המרחב הזה שאתם יושבים בו זה ארץ ישראל. זה ארץ ישראל. אתה חוזר מהצבא, זה לעבור את הפתח פה, זה כמו לחצות את הירדן. זה כמו לחצות את הירדן. אתה משתוקק לזה, אתה נחשף לזה, אתה נכנס, זה פחד אלוהים. פחד אלוהים. יום שלם עכשיו? מה? והגמרה? והרבנים האלה, שתוכנים לך את השכל, לא איזה. וגודל, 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 ועכשיו פתאום ביום שלישי מגיע עוד איזה איש אחד עם לוחות הברית כזה. בא ליומיים, מדבר כמו שבועיים. זה פחד. זה פחד. זה כאילו, לעבור את הפתח זה פחד אלון. מה לא ראוי? מה איך היה? ועוד אתה אוסף פולו-אפ מהיר על מה שעשית בצבא, אתה בכלל... לא ראוי לגמרי, מה שנקרא. להאמין בכתר זה להאמין שאני לא ראוי,
ופה זה ארץ ישראל, והתורה היא עליונה, והתורה היא עליונה, ואני לא ראוי, אבל הקדוש ברוך הוא, יש לו יכולת להעלות אותי למדרגה הזאת. זה לא אמונה מופשטת, זה לא אמונה פילוסופית. זה לחוש את הפער בין המקום שבו אני נמצא, לבין המרחב שבו אני רוצה להיות, שאליו הנפש שלי מתגעגעת, בסדר? ולראות את הפער, לחוש אותו בכל עוצמתו, ולהאמין בהשם זה להאמין בכתר עליון, להאמין שמה שאני לא ראוי ולא יכול לעשות מהמדרגה האישית שלי, השם יגמור בעדי. השם יראה לי כי ראתה שפחה על הימה שלא ראיך יחזקאל בן בוזי. אז יכול גם אוהבתי ראש המזנוך והמאפן לזכות לראות בחללה מבית המדרש. זה היישום של אמונת הכתר הזאת. זה לא אמונה, זה לא מושגים מיסטיים. זה לא אמונה פילוסופית שיש מה אין סוף מעל הסוף. זה ברגעי המשבר, ברגעי הכתרוג, ברגעי התחושה שאני לא ראוי. תראו איך הלא ראוי הזה יתהפך אצל הגדולים, ואני לא נכנס. ואצל הקטנים, אצל השפחות, זה הפך לשירה. כי הם נאחזו באמונה של אברהם אבינו, שזה לא הגיוני שאחרי 99 שנה ילד, לא הגיוני, נכון, זה לא הגיוני, כי זה לא במישור של הבחירה בכלל, כי אנחנו לא חיים מהבחירה, אנחנו בוחרים ומאמינים, אבל מקבלים חיים מכתר עליון, מהפלא, ממה שמעל לכל הסברות והחשבונות והצדקויות האישיות שלנו, וגם אם אתה בקנטים של הקנטים של הקנטים, וכולה אתה מחפש איזה צלע אחת, מה ביקשתי? צלע אחת. צלע אחת ביקשתי. איזה חיפושים, אז זה כבר שריקת נעדרים זה הפך העניין הזה. מה אתה צוחק אתה? יאללה, תתחיל לעבוד. הוא כבר בן סגר פינה. שריקת נעדרים, נעדרת אחת, לא מוצא. לא מוצא, מה הוא רוצה? הנה, תראו איך הקדוש ברוך הוא הולך עם מה הוא רוצה הזה. תהפכו את השורה ויאללה. נעצור פה לפני שיתחיל פה להיות מסוכן, אה? בן שושן, זה השעבר שאני צריך לעצור, נכון? התחיל להשתחרר הסעיף. אבל המרגלים, היה חסר האמונה זו. שלא הבינו, תראו, הנה, שלא הבינו איך אפשר להיכנס בדלת עץ היפהפייה הזאת. איך אפשר שיכנסו לארץ ישראל מאחר שירגישו בעצמם, דווקא בגלל שהם תיירו בארץ ישראל, שאף הם אינם ראויים לרשת בצדקתם. אבל זה היה ניסיון, אומר הצדוק. זה היה מבחן. זה היה מבחן הבחירה שבה תזנק מהבחירה אל האמונה בפלא עליון. לא האמונה מיסטית, לא ציפייה לניסים הזויים. הידיעה שהפלא עליון, שכתר עליון, שעתיק הקדישה, הוא מתגלה אלינו ויורד אלינו עד המלכות. עד הוויות חיינו, עד מצוקות חיינו. עד נפילותינו ואי היותנו ראויים. שאפם אינם רואים רק יהושע וכלב, הנה עמדו בניסיון. והאמינו בזה, שגם כשאנחנו לא ראויים, השם יגאל אותנו. השם יחיה אותנו. כמו בקריאת ים סוף. קריאת ים סוף זה לא אירוע היסטורי. קריאת ים סוף זה קריאת הבחירה בפני האפשרות האחרת. שהאנוש לא מצליח להביא אותה. שהאנוש לא מצליח להביא אותה. וזה המקום שבו הוא עומד, לא נואש, לא פוחר ידיים, אלא פותח ידיים ואומר, השם, השם. השם, תהווה אותי. איך זה יקרה? מתי זה יקרה? לא יודע. אני יודע שזה יקרה. מה זה יודע? אני לא יודע בבחירה, אני לא יודע בשכל שלי. אני יודע בתודעת האמונה של אברהם אבינו. זה ידיעה כמו ידיעה אלוקית. זה ידיעה שמתכתבת עם משהו מעל לכל רעיון. רק יהושע וכלב עמדו בניסיון הזה. והאמינו בזה שבאמת כתיב ואהרון ברית השם נוסע לפניהם דרך שלושת ימים לתור להם מנוחה. שהשם יתברך רצה, רצה. הנה, כתר זה רצון עליון, רצה. על ידי כוח התורה שהוא אהרון ברית השם. לברר אותם בקדושת שלושת האבות. שהם נגד שלושת קליפות.
קנאה, תאווה והכבוד, התבערה, המתעוננים וזה. לתור להם מנוחה. זה המשפט. שיכנסו לארץ ישראל שנקראת גם כמנוחה. ובארץ ישראל דווקא יתבררו בשלמות, יתברר האמונה. ועל זה אמרו יהושע וכלב, אם חפץ השם בנו, אם רוצה השם אותנו, כתר עליון שהוא מעל החוכמה, הוא נקרא רצון. זה הרצון העליון, הרצון של השם, זה הרצון בכל מחיר, גם כשאנחנו לא ראויים. אם חפץ השם בנו, זה מה שיהושע וכלב אומרים להם, עזבו את המדרגה האישית, עזבו את הצדקות. הרי אבות אבותינו, לפני שנה ומשהו, היו בכתרוג של עובדי עבודה זרה. אם חפץ השם בנו שמה, בקריאת ים סוף, שהיינו בקנטים של בקנטים, ועוד לא נרפנו, ועוד לא קיבלנו תורה, אז הוא יכניס אותנו לארץ בכל מצב, כמו שהוא קרא לנו את הים בכל מצב. אז הוא יגאל אותך גם אם אתה בשפל העומק המדרגה הכי נמוכה. פשוט תרוץ לתוך הבית מדרש, תרוץ כמו פסיכי, דרך הזכוכית ושתול ישלם. ואתה יפרוס לך את זה אחרי זה בתשלומים קטנים, או שיוריד לך קבב אחד בימי חמישי. לגמרי, אני לא יודע מה אתה רוצה להגיד, אבל לגמרי, כן, כשאומרים לך, אתה לא יכול לעשות תשובה, רב צדוק אומר, תסתער פנימה, אל תספור את המלאכים, אל תאמין, כלום, פשוט עם הראש, תרוץ לתוך הזכוכית. ושם מי מחכה לך? שם יתברך. שם יתברך. תרוץ, אל תשים על אף אחד. אלישע בן אבויה, הוא היה כזה גדול, הוא היה כזה גאון, שהוא לא הבין את זה. ורבי מאיר ניסה להסביר לו כל זמן, הלך איתו לתחום שבת. והוא אומר לו, תרוץ פשוט פנימה, אתה לא מבין, תרוץ. אבל אלישע, הוא היה כל כך חכם וגדול, כל כך גאון, שהוא לא יצליח להבין שהמלאכים עובדים עליו. הם עשו משמרות ואמרו, תגידו לו, לא, אתה לא תוכל להיכנס, כבר ששמענו מאחורי הפרגוד, היה ישיבה ודיברו עליך, וכל הרמים אמרו שאין לך סיכוי, והכל בכל מכל, ומחרו לו שם הסיפורים, מה זה שיווק חבל על הזמן. ורבי מאיר, שהוא יודע לאכול רימון ולזרוק את קליפתו ולראות את תוכו, והוא שיכול לתאר את השרת בקוף נון טעמים, ושהוא כולו אור, ואפילו את האור הוא הופך לאור, הוא אומר לו, אני אומר לך, פשוט, תרוץ פנימה כמו משוגע. כמו משוגע, תרוץ פשוט פנימה, אל תשאל אף אחד. תרוץ פנימה. רק אחרי שהוא מת, רבי מאיר הצליח לעלות עשן מהקבר שלו, שם הדרך הגיהנום להריץ אותו פנימה. כאילו בגן עדן הוא הצליח לעשות את זה. פשוט לקח את עצמו ורץ מהגיהנום לגן עדן. ואף אחד לא עצר אותו. שרף אותו, כן. זה הסיפור. כן. זה אפילו לא תשובה מאהבה, זה תשובה פלאית. זה אלעזר בן דורדיה, זה שנייה אחת. זה כאילו כל העולם, כל העולמות, כל המציאות, הכל נדחס לשנייה אחת. שהיא פלא עליון. זה זה. קוראים לזה בשפת המקורות, אם חפץ השם בנו. אם אתה מאמין שהשם חפץ בנו בכל מצב, בכל מחיר, בכל מציאות, ויש מקומות שהם לא תלויים בגדלות שלך ולא תלויים בבחירה שלך, אתה תיכנס לארץ גם אם אתה לא ראוי, והשם השם יקלוט אותך שם. הנה, הוא מחפש לך מנוחה. אבל תראו את החידוש של רב צדוק מחדש עכשיו, ובזה אנחנו מסיימים. אם חפץ השם בנו, קודש הבריחו לו בא עם עינן אל הליבה. הקדוש ברוך הוא, תרגום מילולי, אינו רוצה מאיתנו אלא את הלב. הפרשנות הרגילה אומרת, הקדוש ברוך הוא לא רוצה את השכל שלך, את הצדקות שלך, הוא רוצה את הלב שלך. או בוורסיה אחרת, מה שהקדוש ברוך הוא צריך שנרצה, שנהיה בפנים עם החיות שלנו, עם החייס, לא רק עם התובנות שלנו. אבל רב צדוק, תראו איזה סיבוב הוא עושה לדבר ומסביר אותו אחרת לגמרי. להגיד שהקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו את הלב, הכוונה, והיינו, זה לא אומר בכלל משהו עלינו, זה לא מגדיר מה השם דורש מאיתנו, מה הציפיות שלנו איתנו. כאילו מה הציפיות שלו מעצמו? איך הוא סידר את עצמו באירוע הזה? והיינו שהשם יתברך יכול להכניס ללב את כל הקדושות כדי לתור למנוחה,
כמו שהיה בקריאת ים סוף שראתה שפחה על הים, מי שאלוהה יחזקאל בן גוזי. הקדוש ברוך הוא יכול להכניס אותנו לארץ ישראל לא ראויים, ולהכניס בתוך, הקדוש ברוך הוא בא עם איתנו ליבה, הוא כאילו אומר, אתה רק תפתח את הלב. אני אכניס את המדרגות פנימה. אתה רק תפתח את הלב, אתה רק תרוץ דרך הדלת פנימה. אתה רק תיכנס, לא ראוי, לא יכול, לא זה, מקרטע, נכה, גידם, בלי ידיים, בלי שכל, הרב קלנר סינית, הרב ספי ערבית. לא מענה, פשוט תרוץ. זה הכוונה, הקדוש ברוך הוא, מה איתנו ליבה? הוא רוצה, תפתח את הלב. הוא יכול להכניס את כל הקדושות גם ללב העקוב שלך. זה להאמין בכתר. להאמין בכתר שהקדוש ברוך הוא יכול לגלות פלא גם בעגל הכי גדול שהגיע בצבא לשפל המדרגה הכי נמוך וגם או בחיים או בהם לבין וכל בכל בכל בכל. זה להאמין בכתר. זה אמונה שלמה. זה לא להאמין בכתר המיסטי, להאמין שהכתר הוא כתר מלכות. שהכתר מתגלה במלכות, שהשם מתגלה בנו, שהשם חפץ בנו, חפץ בנו, זה שהוא יכול להכניס בלב העקוב שלנו, עקוב הלב ואנוש, מי ידענו, יכול להכניס את כל הקדושות. זה אמונה שלמה. כן, בן שוש אני אקירי ואהובי. נכון, אבל לא בזמן הנכון. לא בזמן הנכון. אחרי שטעית, אחרי שטעית ולא ניצלת את החלון הזה, אז אתה עושה את זה באיחור. אז אתה עושה את זה באיחור. עכשיו תלך 40 שנה במדבר, ותגיע עוד פעם אל סיפה של הארץ, ואז משה יגיד לך, אני מזכיר לכם, זה דברים תת לא בצדקתך. משה רבנו מרים דגל, אומר, אנשים טובים, אני מזכיר לכם. אני מזכיר לכם את האירוע לפני 40 שנה. לא בצדקתנו אנחנו נכנסים, עשינו אימון מתקדם, ארוך, אימון מדבר מה שנקרא, זה סדרת שבי עם הישרדות עם הכל, עשינו הכל סבבה, תזכרו, גם עכשיו אחרי 40 שנה לא בצדקתנו אנחנו נכנסים, אלא באמונה שלמה, באמונה בכתר מלכות, באמונה שהקדוש ברוך הוא תר לנו מנוחה, קרי שארץ ישראל עם כל הגודל שלה, זה גודל שהוא יכול להיכנס לתוך הלב הקטן שלנו. אפילו שאנחנו לא ראויים. כי הקדוש ברוך הוא תר לנו מנוחה. בסדר?